הוא לא מחליט. הוא לא שופר. תדלק תראה. איזה מחזה. ברוך השם, מה קורה? עכשיו אתה יכול לעשות ככה, לחבר את שתיהם ולתקוע? לא, אין מצב, אין לך לבכלל, מה עכשיו? מה, הם חוזרים מחר? למה לא התקנת אותם? מנקה אותו. מה אמרת הלכה? מה אמרת? המנגה זה חדש. כל כלי מתכת יכולים גם גויים עשו. גויים מתים על הכסף שלנו. מתים. רבי שמעון בר יוחאי